ערב טוב. דיברתי איתכן אתמול, זאת אומרת בסטטוס, על דאגה בלבי ששיחנה. קיבלתי ממכן המון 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 תגובות, כל מיני, מכל הסוגים. ואני רוצה להתייחס לזה מהמקום שלי. היו לי קשיים בחיים שחשבתי שוואלה, אני אוכל לעבור אותם לבד, ואוקיי, אז אני אלך לאיזה מטפלת ולאיזה יועצת ואני אסתדר עם זה איכשהו. אבל איך אומרים, הלב הוא המס, הוא המס, הוא המס, ופשוט אבנים כלשהם בלב פשוט חנקו אותי, והרגשתי שאני לא מסוגלת להתמודד עם זה לבד. אז פשוט בשילוב של דיבור עם השם, נחשפתי לאנשים שקרובים אליי, שיכלתי לשתף אותם, וזה עשה לי כל כך טוב על הלב. ואני חושבת עליכן, ועלייך, ועליי, ועל כל אחת מאיתנו, כל כך קשה להתמודד לבד עם דברים. הלב שלנו הוא לא מחסן. אל תחשבי שאת יכולה להתמודד לבד. נכון, יכולה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, וזה הערוץ הישיר, אבל אנחנו צריכות את המישהו הזה, האנושי, שיקשיב לנו, שיחיל אותנו, שיראה אותנו בבכי שלנו, ולא ייבהל, ויחבק, ויאמר מילים נכונות. ואם את לא מוצאת את האנשים האלה, ואת חושבת שיזלזלו בך וכאלה, אז אני בטוחה שאת יכולה למצוא את האחות, חברה, גיסה, מישהי שתהיה שם בשבילך. ואם גם את זה את לא מוצאת, אז דברי עם השם, שימציא לך אחת כזאת, אבל אל תעברי דברים לבד. זה גומר, זה גומר, זה גומר. אז דאגה בלבי ששיחנה, לא אני אמרתי, חכמינו אמרו, תשתמשי בזה, שיהיה לך לילה טוב.